כשאת שורף תסתכל עליי כמו על משוגע שביקשתי שיכיל לי אקורדיון מוזר שיתעלה על שרשרת. רק דבר אחד ביקשה ממני גילי לפני שבאתי לפגש עם אורח, שאבא שלי אמרה יגיד לך תזכיר לי איפה שירת בצבא, תדרג על בית נבלה ועל המחבוש בגלל אלביס ותגיד לו שהיית הראשון מהעיירה שהגיע לסיירת. ברור שלא שמעתי לה, אנחנו אדון אלביס היינו חיילים בצבא שלך, היינו סרוכים בנערי הרוקנרול, היינו ממלאים את קולך כאילו היה אבק שריפה בכדורים הנוטבים שירינו לשום מקום.